פה במצפה רמון, כל החבר'ה מורידים את האופנועים מהעגלות, צריכים להתכונן למסלול. מתחילים לספור. התיק שלי למעלה! איתן! אידיוט! אידיוט! חמור מאוד! עכשיו אני קולט את זה כשאני בדיוק פה קלטתי! הרגתם אותי! חמי!
הזאת עוד פעם, חושי לי רמפה. לפני חודש החלפתי רגלית, איפה הקפיץ? אולי הוא פה. הקפיץ של הרגלית, הנה הוא. מי נתן להודים לבנות אופנוע? עם זה אני כבר התמודד. אין לך איזה מקל אפילו נמצא בדרך. בא לך, אז מה אני אומר? ואז שאתה עוצר, תשים אותו על איזה מקל, על תושבת, על השלדה. לוקחים אותי לדיונות. We'll be right back.
אני שונא חול! אני שונא חול! למה קניתי רויאל אנפילד?